ברוכים הבאים לפודקאסט של עומרי כספי. היום אנחנו עם הכישרון הכי גדול שאני זוכר בכדורסל הישראלי, השחקן שלנו שהולך לייצג אותנו בעתיד הקרוב מעבר לים, חבר לקבוצה, דני אבדיה, ברוך הבא. אהלן, מה קורה? So we're going to do this interview in English. And just tell me a little bit about your excitement, where are you at? סתם, אני צוחק. יואו, הבנת אותי. אמרתי עכשיו אני אתחיל באנגלית, איתך, זה לא פייר. זה לא פייר לבוא איתך באנגלית. עזוב, אתה התגייסת לצבא. כן. עשית טירונות, מחנה שמונים, קורונה, איך זה היה? תספר לי. האמת קשה, בגלל הקורונה יש הרבה דברים שהשתנו במהלך הטירונות, כלומר האוכל, במקום לאכול בחדר אוכל, אתה יודע, עם כולם וכל ההתקהלות, הייתי צריך כל הזמן לעלות לחדר אוכל, למשוך אוכל, להגיע למגורים ולפתוח באיזה אחד מהמגורים את כל האוכל ולהתחיל לחלק משהו שהוא לא קל בכלל, במיוחד בבוקר, אם אתה צריך לעקום ולעשות את זה בבוקר. אז ממש עשית שמירות בלילה, כמה מוגדם בבוקר? האמת היא שעשיתי שמירה פעם אחת, כי הטירונות הייתה כל כך קצרה, שלא היה לנו אפילו הזדמנויות לשמוע. כן. פשוט שבועיים וסיימתי את זה. טוב, זה יהיה כיף, אתה יודע, זה חוויה לזכור לחיים, זה בטוח. נכון, מבגר אותך גם. לגמרי, לגמרי. טוב, אנחנו כמה חודשים לפני, בעזרת השם הדף, לא יודעים עדיין מתי יהיו. איך מדד ההתרגשות? זה משהו ש ספורטאים וכדורסלנים במיוחד מחכים לו כל החיים. אני אכנה איתך, מצד אחד זה מאוד מאוד מרגש, כל המעמד הזה, וכן לחשוב על הדבר כיום הכי גדול בכדורסל בעולם. ואני חייב להגיד לך שזה גם קשה מצד שני לחשוב על הבית. זאת אומרת, גדלתי פה, זו מדינה שאני נמצא בה ואני מדבר את השפה, וכיף לי פה, וחברים שלי פה, והמשפחה שלי פה, ואני מכיר את הארץ, ופתאום לעבור כאילו, לעבור למדינה זרה שאתה לא יודע, אתה לא מכיר את השפה, זה מאוד מאוד קשה להסתגל. זה משהו שאתה כן מסתכל עליו וחושש. אני אישית תמיד מתרכז כאילו איך אני פותר את הרע, אבל זה משהו שהוא לא טוב, אני יודע שהוא לא טוב, אבל אני תמיד חושש לפעמים. וכן, מתרגשים. אתה מעביר את הזמן בטח עכשיו עם המשפחה, החברים הקרובים? כן. האמת היא שהמשפחה שלי זה רק אני, אמא ואבא, כאילו, אין לי יותר מדי אחים. אבל כן, החברים הרבה. גם הם מתחילים לדבר על זה, אתה יודע, מתרגשים בשבילי, מה, גדלו איתי ופתאום אתה יודע, אני אני ב-2009 נבחרתי בדראפט, ובאותה תקופה אחי, אני הייתי בן 21, אחי היה 4 שנים מבוגר ממני, והוא שם את החיים שלו על הולד, אמר, אני עובר איתך, אני אעזור לך בשנה, שנתיים, אולי 3 הראשונות, להגיע לארצות הברית, למצוא דירה, לעזור לך מאחרי אימונים וכן הלאה. המשפחה שלך מתכננת לעבור איתך או שאתה רוצה לעבור לבוגו לבד? כן, המשפחה שלי מתכננת, אבל זה שונה, זה חלום, זה ברכה שקיבלת, שיש לך אח שדואג לך והוא ככה איתך, וזה גם מישהו לדבר איתו, זה מישהו כאילו שהוא ממש בטווח גילאים שלך, שאתה יכול לדבר איתו על דברים שלא בהכרח אתה יכול לדבר איתו עם ההורים. אז זה משהו שהוא ברכה, וכן, אני חושב שבשנה הראשונה במיוחד, בשביל כל ההסתגלות והאוכל והעניינים, אני חושב שזה חשוב שחבר משפחה יהיה שם לצידי, גם ברגעים הקשים, עד להסתגלות. כן. למה אתה הכי מחכה? וואו, למה אני הכי מחכה? האמת היא, למה אני הכי מחכה? אני זוכר את השנה הראשונה, אתה זוכר את האימון הראשון, את המשחק אימון הראשון, את המשחק הראשון, את ההתמודדות הראשונה שלך נגד לברון ג'יימס, אז בזמן זה היה קובי שהיה הכוכב הכי גדול. ואתה יודע, במקומות האלה זה היה כיף, אתה יודע, ממש לעבור את החוויה הזאת. זה מטורף, לבוא לראות, כאילו אני לא מצליח לדמיין את זה אפילו. זה כאילו, זה וואלה דברים שאתה מדמיין ואתה לא מאמין שזה יכול לקרות. אבל בטח אני אזכור את כל ההתמודדויות. מימון ראשון, כמו שאמרת, אני חושב שסך הכל זוכרים את הדברים באמת הראשונים שמתנסים ו וכזה אומרים, וואו, כאילו, עצרו, זה וואו, איפה אני, כאילו, מה זה, מול מי אני נמצא, זה את הדברים האלה זוכרים. אחד הדברים שהליגה היא, שאני חושב שאנשים מבחוץ יש כזה, אתה יודע, חוסר ידיעה אולי, זה על כמה הליגה הזאת תחרותית, על כמות המשחקים ועל הרמת, על הרמת האינטנסיביות במשחקים עצמה, יותר מבחינה מנטלית. אתה נכנס, אתה יודע, אם פה אנחנו, אתה יודע, בלונה פארק הישראלי, כמה זה ממש כבר, אתה יודע, סיקס פלאג, זה כאילו ממש על טורבו, והתחרות, והעניין הזה, אתה יודע, שאתה מגיע למשחק, יש לך את הלילה לפני המשחק,
את הבוקר של המשחק, אתה כבר מתחיל להרגיש את הפרפרים בבטן, את המתח הזה, את האינטנסיביות של משחק, זה שונה מיום אימון. יש מתח? לגמרי, לגמרי. יש מתח? בטירוף. ושאתה קם למשחק יורו ליג במכבי, יש מתח? בטח, בטח. כן, מתח של משחק, אתה יודע, שאתה מגיע למשחק, זה מתח של משחק, שאתה יודע, המתח הזה הספציפי מביא אותך להתעלות ביכולת האישית שלך, אתה תקלה באחוזים יותר טובים במשחק בדרך כלל מאימון, יש לך את ההתרגשות של משחקים, אתה תבוא נינוח למשחק, אתה בדרך כלל, אתה יודע, המשחקים הם פחות טובים. אבל האינטנסיביות הזאת, זה משהו שלי לפחות היום במבט אחורה, אני חושב שזה אחד הדברים שהם הכי קשים. אני חושב על הרוץ, up and down, up and down, up and down. יותר בצד המטלי. יוצאת בצער של כל משחק לבוא ואתה יודע, לדפוק כרטיס. ואני מסתכל על השחקנים שם, אתה יודע, לברון, סטף, קליי, ג'יימס ארדן, אלה אנשי עסקים ברמה הכי גבוהה שיש, עומדים תחת לחץ שאין שני לו בשום מקצוע. אין שני לו. איך אתה מתכנן, אתה יודע, להסתכל על זה? הסביבה הקרובה שלך, זה בדרך כלל איך שאתה מעביר את הזמן. מה זאת אומרת? איך אתה כאילו, איך אתה הולך להתמודד עם הלחצים האלה ברמה האישית? עם האינטנסיביות, אחרי משחק טוב, אחרי משחק פחות טוב, ולאן תיקח את המקומות האלה? אני יודע שזה לא פר השוואה, אבל אני חושב שחוויתי המון לשחקן, כאילו לא המון, אבל חוויתי המון לשחקן צעיר, שהחבר'ה בדראפט שמגיעים, לא חוו אותו. חוויתי להיות עם אנשים שהיו ברמות הכי גבוהות. חוויתי להיות עם מקצוענים, חוויתי להיות עם אנשים שכל יום באים לאימון ונלחמים על המשכורת שלהם, נלחמים על האוכל שלהם. נכון מאוד. ואני חושב ש... לא שרדתי את זה, אבל נהניתי מזה, נהניתי מהחוויה הזאת של גם לקבל בראש ובימים פחות טובים, וידעתי שגם אם יהיה לי משחק פחות טוב, אז יכול להיות שבמשחק הבא יהיה לי פחות דקות. זה דברים שחוויתי, המשברים האלה חוויתי אותם. נכון שכנראה זה יהיה הרבה יותר קל לחוות אותם פה, כי יש לך את כל הסביבה. אבל גם אני חושב שזה מגיע עם הבגרות, לדעת להתמודד עם הדברים האלה, לקחת את זה פחות רציני, ולראות את השחקנים גם האחרים שמתמודדים עם זה. כן. זאת אומרת, מה, לסטף גם יש משחקים שהוא לא קולע, וגם לג'יימס ארדן יש משחקים שהוא לא קולע. אגב, זה פעם היה יותר. כשאני שחקתי עם סטף, אנחנו בדראפט שלנו, אגב, קצת בסייד טופיק, שמדברים הרבה מהם על הדראפט שלכם, ואומרים, זה דף פחות טוב, אני חושב שזה שטות גמורה. לפני שאני נכנסתי לדראפט, ב-2009, דיברו שהדראפט שלנו הכי חלש שיש. זה הסיכוי של עומרי לבחר בדאפה בסיבוב הראשון, ורק בגלל שהדראפט חלש. אתה מסתכל אחורה, בלי גריפין ראשון, ג'יימס ארדן שלישי, טיירי קוונס רביעי, היה שחקן בשם ג'וני פלינג, הלך שישי, ריקי רוביו חמישי, סטף קרי שביעי, דמר דה רוזן תשיעי. חבר'ה שהפכו להיות אולסטרים, וג'ו הולידיי, ודרן קוליסון, וברנדון ג'ניקס בזמנו. אז אתה יודע, אני אומר, אתה יודע, בטח היום שנמצאים, אין, אתה בטופ הזה, אתה ברמה הזו, אתה בלבל הזה. שם צריך, ככה צריך להסתכל על זה, מבחינתי לפחות. נכון, אתה לא יכול לדעת גם מה יקרה. יש כל כך הרבה גורמים שמשפיעים על השחקן. קבוצה, מאמן, מערכת, פוטנציאל, יכול להיות שאפילו בשנתיים הראשונות, שלוש שנים הראשונות, הוא לא יהיה כמו שציפו ממנו, אבל אחרי שלוש שנים, אתה יודע, משהו פתאום מתעורר. זה מה שהיה לנו אגב. סטף קרי בשנה הראשונה, אם אני לא טועה, אתה יודע, ממוצע 10-11 נקודות ממוצע למשחק. טיירי קוונס התפוצץ, עשה 20. אבל בשנה הראשונה. בשנה הראשונה. בשנה השנייה היה עלייה, היום אתה רואה שחקנים שמגיעים לליגה, ולא יודע אם זה בגלל האינטנסיביות, בגלל זריקות שלשות וכן הלאה, אבל פתאום בשנה השנייה השלישית, דונצ'יץ', מה שדונצ'יץ' עשה, לא עשה סטף, לא עשה ג'יימס ארדן, לא עשו כוכבים גדולים. בלייק היה אולי משהו דומה לזה בשנה השנייה שלו. לא עשה. אבל זה משהו שמעניין לראות איך זה, כאילו, מעניין אותי לדעת למה זה, אולי זה בגלל השלשות. מעניין, אני אישית, אתה נראה לי מבין יותר בזה יותר ממני. אני רק יכול להגיד לך שלכל שחקן יש את הקצב התפתחות שלו. נכון. וכל שחקן בעצם הוא בפני עצמו ויש לו את היכולות שלו. ואני גם לא אוהב שמשווים, כאילו לא אוהב שמשווים דראפטים, משווים שחקנים. נכון. לדעתי זה באמת שטות. אבל צריך לכבד את כולם, אני חושב שכולם יש להם איזשהו, כל מי שבליגה הזאת יש לו איזושהי יכולת. גם אם הוא מימש אותה וגם אם הוא לא מימש אותה, יש לו יכולת. יש משהו שאנשים ראו בו. שהוא טוב, אין ספק. שהוא מתאים לליגה הזאת. אז קודם כל לא צריך לזלזל באף שחקן. אין ספק. איך אתה, אתה יודע, דיברנו על זה תוך כדי השנה הרבה פעמים, ורציתי קצת לגעת בזה. איך אתה, עם כל העד התקשורתי הזה סביבך, אני יודע שאתה צנוע מטבעך, ואין ספק שאתה, כל המדינה מדברת על זה, אני חושב שזה רק
ילך ויתעצם, עד שנגיע לדראפט, אחרי הדראפט בעזרת השם, בשנה הראשונה, השנייה, שכבר זה ממש הולך להיות השיח. איך אתה עם כל ה... איך אתה דני מתמודד עם זה? האמת היא, בהתחלה זה היה קצת קשה. אתה לא רגיל לזה, ואתה לא רגיל שמדברים, ובהתחלה גם לקחתי ממש הכל הלב, ממש כל קטילה ודבר שאנשים רשמו עליי, ממש ממש לקחתי ללב. ובאמת ראיתי שכאילו אחרי שרשמו עליי דברה והורדתי את עצמי, ראיתי שעדיין, כאילו, הייתי מגיע למשחקים והייתי עוד פעם מראה יכולת. זאת אומרת שכאילו, זה כבר התחיל להיות בהרגל שיש עליות ומורדות ואני כבר רגיל לזה. וסבבה, אז רושמים עליי, אז מחר, אתה יודע, מחר יכולים להגיד לי שאני שחקן הכי טוב בעולם, אז מה, אז אני אאמין לזה? Okay. ומחרתיים יכולים להגיד לי שאני שחקן הכי גרוע בעולם. מה שאתה לא יכול לשלוט בו? לא צריך להתעסק בו. בדיוק. לגמרי. לא יכתבו ככה, יעשו ככה, ידברו עליך ככה, ככה. לא בשליטתי, לא מתעסק. תנפנף את זה קדימה. אני גם למדתי הרבה על לאסוף את עצמי ובאמת להיות מרוכז במילים שאני אומר. כי המילים שאני אומר, הרבה פעמים מסתובבות למשמעויות שאני בכלל לא מתכוון אליהן. זאת אומרת, גם היה לי איזו כתבה שאני אמרתי, שהיה לי גם טאקל איזשהו כזה עם התקשורת איתך גם, באיזו כתבה, והרבה אנשים ראו את זה ממש לא טוב. הרבה אנשים ראו את זה שדני... אוקיי, תמשיך, סליחה. לא, אמרו שדני פתאום בא והוא אומר שהוא יותר טוב, הוא יותר זה, וזה בכלל דברים שלא התכוונתי אליהם. אז אתה יודע, צריך להיות מרוכז גם במה שאתה אומר. ולהיות חכם. אני באמת ששאלו אותי על זה, אני זוכר את זה ששאלו אותי, ואני אהבתי את זה. באמת, אומר לך כאילו, אנחנו מצפים תמיד מהספורטאים שלנו לדבר את האמת. נכון. עכשיו, בא ילד, אומר, אני רוצה להיות הכי טוב שאני יכול להיות. נכון. אומרי, אני מכבד אותו, זה בסדר, אני מכבד אותו, כל אחד בסופו של דבר רוצה. בא ילד ואומר את האמת. נכון. אתה יכול להיות פוליטיקלי קורקט יותר או פחות, אבל בסופו של דבר באת, אמרת, אני רוצה להיות הכי טוב שאני יכול, ואני אהבתי את זה. שאלו אותי, חבר'ה, מה אתם רוצים ממנו? אני אוהב את זה. מה אתם רוצים שיגיד? שהוא לא רוצה להיות יותר טוב ממני? ברור שהוא רוצה להיות יותר טוב. מה, אני לא הייתי רוצה להיות יותר טוב מדורון שפר או מקטש או מג'אמצ'י? לגמרי. זה טבעי. לגמרי. זה טבעי. אנחנו רוצים להיות הכי טובים, כל אחד, אנחנו ספורטאים בסופו של דבר, אנחנו מתחרים, אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו מקום בקריירה שלנו. אז אני שמח שאתה אומר את זה. אני גם רוצה שתהיה יותר טוב, וחס וחלילה, אתה יודע, אני אכעס עליך אם לא תהיה יותר טוב. אני גם רוצה שתהיה יותר טוב, אני חושב שיש לך את הפוטנציאל להיות הרבה יותר טוב. אז כאילו, אני שמח שאמרת את זה. לך עם האמת שלך, אני חושב שזה משהו טוב. לך תדחוף את עצמך להיות הכי טוב שאתה יכול להיות. לגמרי, לגמרי. מה החששות שלך? מה הליגה? וואו. אתה מפחד ממה? מהשחקנים, אתה יודע, שאני הגעתי לליגה, אז היה הד קייסס בליגה. אתה יודע, אתה מגיע לחדר הלבשה, והיה לך כמה חבר'ה שאתה לא רוצה להתעסק איתם. היום הליגה עברה שינוי מאוד טוב לכיוון של, אתה יודע, הליגה מקבלת. מה זאת אומרת, לא רוצה להתעסק איתם? דה מרקוס קאזינס, באימון הראשון של ניק סטאוסקס ב-NBA, בחירה גבוהה, בחירה שביעית בדראפט, בא מאוניברסיטת מישיגן, אם אני לא טועה. אמר לו, חביבי, או שאתה זורק את הכדור לסל, או שאתה מוסר לי את הכדור. אין באמצע, אל תקפיץ לא ביד ימין ולא ביד שמאל, כאילו, היית מרגיש אותו. היום הליגה הלכה לכיוון אחר. הליגה הלכה לכיוון אחר. אבל אני יכול להגיד לך שיש חששות. חששות ב... זאת אומרת, חששות של איזה עמדה אני אשחק, ובאמת אם ייתנו לי גב. זאת אומרת, שאני רוצה שגם אם קבוצה תבחר בי ותאמין בי, אז אני רוצה שהיא תאמין בי. אני רוצה שהיא תיתן לי להתנסות ותיתן לי גם לפעמים ליפול, בשביל שאני אמצא את דני אבדיה הכי טוב שאני יכול להיות. זה אני מקווה, שיתנו לי את ההזדמנות בעצם לעשות משהו, איזשהו משהו, ואתה יודע, אני אעשה את הכל בשביל להוכיח את זה. לא, אני חושב שזו נקודה טובה שאתה אומר את זה. אני חושב שקבוצה בוחרת בך בדראפט, אז היא מושקעת בך. כאילו, זו החלטה שהבעלים מעורב, שהג'נרל מנג'ר כמובן מעורב, או הפרזידנט, או whoever, המאמן מעורב. אתה יודע, בטח בבחירות הגבוהות שיש פה החלטת מערכת, שזה השחקן שאנחנו הולכים לבנות את הקבוצה עליו ב3-4 שנים הקרובות, ובעזרת השם אחרי זה בחוזה גדול, והוא הולך להיות הפאונדיישן, אתה יודע, הבלוק שלנו פה. וזה מעניין, כי אני חושב שבארצות הברית אתה תקבל יותר הזדמנויות להתפתח, לאו דווקא, אני חושב שמכבי עשתה עבודה מדהימה איתך ונתנה לך והמאמן והצוות וכולם, אבל שם ייתנו לך יותר את הכדור. אני חושב שהקבוצה שם תהיה יותר מושקעת בך, תהיה לך יותר הזדמנות לפרוח. אני חושב שזה חלק מתהליך גם של הקבוצה בליגה. אני מקווה שזה יהיה ככה. עוד משהו שאני יכול לגעת בו זה שלאורך הדרך, אולי זה ישמע לך קצת מוזר וזה, אבל לא קיבלתי מתנות. זאת אומרת, הייתי צריך לעבוד מאוד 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 קשה
בשביל לקבל את, את הדברים שמגיע, שלא מגיע לי, את הדברים שרציתי להגיע אליהם. זאת אומרת, גם דקות משחק במכבי, ברור שעכשיו לא יבואו אתה יודע, ייתנו 20 דקות בערב לילד וזה, זה דבר שלא קורה, חוץ מאולי לוקה דונצ'יץ' הגדול שעשה את זה. באמת מדהים איך זה הגיע למצב. כן, אבל זה משהו שכן ראיתי בו איזשהו... התבאסתי, כי ראיתי את לוקה שנתיים לפני זה. ברור שלא היינו באותה סיטואציה ולא אותה רמה ולא אותה מאמן ולא כלום. אבל ראיתי את אותה סיטואציה ואמרתי לעצמי, וואלה, גם אני, כאילו גם, למה זה לא יכול לקרות גם לי? ואני מעריך את זה שזה לא קרה לי ככה, כי זה גרם לי להיות חזק יותר ולהתמודד עם הדברים כמו גבר, וגם אם אתה לא מקבל עונה שלמה דקות, לבוא עדיין למשחקים ולאט לאט להרים את עצמך ולקבל את הדקות שלך שרצית לקבל אותם, והיום להיות חלק מאוד מאוד חשוב ברוטציה, ומבחינתי זה דבר אדיר. תראה, לוקה הוא... מוטיבציה אדירה. זה ברור. אני חושב שלוקה לא יכול להיבחר לקבוצה יותר טובה, גם שם. ריק קרלייל. נכון. זה המאמן בשבילו. העובדה הזאת שלקחו אותו, שמו אותו רכז ונתנו לו להמשיך את ההמשכיות הזאת ממה שהוא עשה במדריד. מרק קיובן כמאמן, דרק נוביצקי כשחקן כזה שפורש שמכניס אותו לתוכנים, זה כאילו, אתה יודע, זה פרפקט זה נראה בשבילו. תסכים איתי או לא תסכים איתי, אני חושב שזה המון מזל. המון מזל. המון מזל בקריירה שלו, המון מזל. חוץ מזה שהוא שחקן אדיר. לא, אין ספק. הוא שחקן אדיר, אבל המון המון מזל בקריירה שלו, שבאמת גרמה לו להתפתח ולהיות משהו היום. אין ספק. יותר, זה מזל והוא לקח את ההזדמנות. נכון. זה משהו שאתה יודע, קשה לה לעשות 30 נקודות בממוצע למשחק בליגה, זה דברים שלא חל עליו. מוערך, זה מוערך. משהו עושה מוערך. יצא לך לראות קצת את הסדרה של ג'ורדן? יצא לי לראות שני פרקים, אבל לא יותר מזה, האמת היא. ומה, איך אתה רואה את מייקל? כי אתה נולדת בשנת 2001. כן, נכון, 2001. זה מייקל כבר היה אחרי השיא שלו, ובוושינגטון הוא חוזר לשחק כשנולדת. אבל האמת היא שאני חייב להגיד לך שבגלל הדור שלי אני פחות מתחבר למייקל. אני לא ראיתי את מייקל בלייב, אני לא גדלתי עליו. אין לי סיי באמירות על מייקל. זה לא משנה מה אני אגיד, אין לי סיי בזה. אז איך אתה משווה אותו למה שאתה רואה היום במשחק? יצא לך קצת להכיר אותו יותר, להבין את המשחק שלו, את הפיזיקליות של המשחק? יצא לי להבין כן את הפיזיקליות של המשחק, ויצא לי להבין את האישיות. את האישיות שלו, האישיות המאוד מאוד קשוחה. מיוחדת, הוא רוצח... מיוחדת. כן, מייקל היה... אתה יודע, היו סיפורים שהוא היה... הוא היה בנבחרת ארצות הברית, מגיעים לברצלון, אני חושב ב-92, מסיים אימון, 3 שעות, לוקח את האחרי אימון, מגיע למלון, הולך לשחק גולף עד 11-12 בלילה, משחק פוקר עד 5-6 בבוקר, יושן שעה, יום למחרת, כאילו זה... זה היה freak of nature כזה. מטורף. אתה יודע, לנו, מה שאני שמח בסדרה הזאת זה... אני חושב שיש איזשהו מקום, החבר'ה והדור הצעיר, שלא יצא לו, אתה יודע, שלא יצא לו לזכות לראות את מייקל, גורם לו להכיר אותו וקצת להשוות למה שאנחנו רואים היום, אם זה לברון או קובי. וזה בעצם הדור שאתה גדלת עליו, זה לברון וקובי והחברה האלה. כן. אני חייב להגיד לך שגם אני מאוד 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 מופתע ממייקל לשתף כאלה רגעים אינטימיים שבעצם גם יכולים לפגוע בשם שלך. זה משהו. באימג' שאתה יודע שכולנו זוכרים, לא, זה לא... כן, זה לא דבר שהוא מובן מאליו, אנשים לא מבינים את זה. זה כאילו לבוא ולצאת, סוג של לצאת על עצמך. נכון. לגלות את עצמך לעולם, וזה יפה. אני ממש ממש אהבתי את ה... אז מבחינתך הוא הכי גדול שהיה? תקשיב, לפי מה שאני ראיתי, דברים כאלה לא רואים. לא רואים. אני, כל ה... הוא עשה בשנת 86-7, 37.5 נקודות ממוצע למשחק. ועוד שהמשחק היה אגרסיבי בטירוף. כן, 12 פעם לקו. אני חושב שהפייס של המשחק היה די דומה למה שהוא היום, אבל פחות פוזשני. פחות פוזשני, פחות נקודות. כן. אני חושב שהמהירות של המשחק הייתה דומה, היום זורקים יותר שלשות, אז התקפות יותר קצרות, אבל המהירות, לא יודע אם זה באיזשהו מקום די מבטל אחד השני, אבל כן. יותר שלשות. יותר שלשות, כן. אז היום אתה אומר שיותר קל לשים היום, יותר קל לקלוע היום. כן, כשאנחנו הגענו לליגה, מי שהיה עושה 30 למשחק, זה היה... היום אתה רואה, יש הרבה חבר'ה, 27, 28, דווין בוקר. דווין בוקר עושה 60, 70. כן, כל היה 70, כולם, אתה יודע, משחק אחד בבוסטון שם. זה היה אחרת, זה לא היה ב... מסכים איתך. אבל מייקל גם זה... זה היה שילוב של הכל, שהיה של אתלטיות, של פינס, של אישיות, של כאילו פאסון.
מייקל גם מחוץ מזה שהוא השחקן, הוא גם היה אישיות מאוד מאוד גדולה. כן, החיוך הזה, הפרצוף, הפרצוף היפה, להגיע למשחק גמר ולקלוע את החצי מרחק הזה עם הקרוס אובר על הנוצ'ינס, עם היד. עם היד אחרי הסל, זה משהו שאי אפשר להסביר. נכון. קחתי למשחק הזה בטורקיה השנה, קצת. פנרבחצ'ה. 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 דנקל דתומה, שלושות. וואו, אני לא יודע, משהו נכנס בי, באמת אני אומר לך. קשה לתאר. דנקל דתומה לקח לי איזה הרבה זמן להקל. כן. זה פעם ראשונה שאני כאילו הרגשתי כאילו שאני עולה כמו גבר לסל. וכזה... אתה יודע, גם כשחזרתי לארץ, כולם התחילו באמת לדבר על זה וזה, אבל מבחינתי, אני רק רציתי להמשיך את זה. אני כבר עזבתי את המשחק הזה, אני רק רציתי להמשיך את זה, רציתי לעשות את זה כמשחק הבא. רציתי גם לעשות את זה משחק הבא ולשפר את זה כמשחק הבא, אבל משהו, הרגשתי ביטחון במשחק הזה. גם החבר'ה בקבוצה, הם נתנו לי גם ביטחון, הם זה סוג של, אני מרגיש שהייתי ממש ממש חלק חשוב מהמשחק הזה. לא, אין ספק, זה היה coming out party. כן, אבל... ברמה כזו אחרת. נכון, אבל... תשמע, אני כל הזמן רוצה עוד. זה מה שאני אוהב בליגה בשבילך. בשביל הרבה שחקנים, אבל בעיקר בשבילך, שיהיה לך את ההזדמנות הזאת, שאתה משחק ב-NBA בשונה מכל ליגה, ובכמות משחקים ובצורה שהליגה בנויה, אתה הולך to perfect your game. כאילו יום יום אתה צחק ואתה תעשה את אותו פוזיישן ואותו סל ואותו מסירה ואותו זה ואותו תרגיל, ואתה תשפר את עצמך ותשפר את עצמך ותשפר, וכאילו היכולות שלך, אני חושב שהבסיס שלך הוא מצוין, ושם יהיה לך את ההזדמנות ממש להרחיב את זה. להוסיף דברים. ו-to perfect it. ואני חושב ששם יהיה השינוי הגדול בליגה. זה, שם אתה רואה מקצוענים. אגב, היה לי שיחה מעניינת הזו השנה עם חברים, ואמרתי, אתה רואה בליגה, באירופה, מי שחקן שיש לו עבר בליגה, ומי שחקן שלא עבר בליגה, או ברמה כזו או אחרת. כי אתה רואה מקצוענות בדברים הקטנים. בין אם זה שחקנים אחרים ששיחקו הרבה שנים בליגה, אז יש להם ברמה כזו או אחרת. אבל אתה רואה שחקנים שעברו בליגה. אני חושב ששם תהיה האפשרות שתיקח אותך לשלב הבא שלך. אני חושב שאני גם, אישיות, אני אישית, שאני מרגיש שמשהו, שאני לא עושה חדר כושר יומיים, שלושה ימים, או שאני לא זורק לסל יומיים או שלושה ימים, ואני מגיע לאימון ואני מחטיא איזה כמה זריקות, אני מתחיל להילחץ. אני מתחיל להילחץ. למה? כי אני מתחיל להגיד לעצמי, אוי שיט, כאילו, איבדתי את זה. כאילו, ממש, זה גם טוב וזה גם לא טוב. כי מה הדבר הראשון שאני עושה, אני הולך ואני חוזר ואני עושה יומיים רצוף חדר כושר, ואני זורק, אני הולך בערב לאולם ואני זורק 300-200 זריקות, ואז אני עוד פעם בונה את עצמי. ואז יכול להיות שלא ילך לי כל כך בדבר כזה או אחר, אז אני אבוא ואני אגיד למאמן, שמע, אני רוצה לעבוד על זה היום, כי וואלה לא הלך לי באימון שעבר, ואני רוצה להשתפר בזה. זה משהו שאני מאוד, אני כל הזמן רוצה, באמת, כמו שאמרת, perfect your game, וזה משהו שאני רוצה, יש הרבה דברים שאני גם רוצה להוסיף למשחק שלי, ואני מוכן... אתה יודע, זה מה שמעניין בדבר הזה, ששם אין לך את ההזדמנות הזאת יותר מאירופה. ברמה כזאת ש... אתה יודע, מה הקבוצה שתיקח אותך היא זה שבעצם תיתן לך את האפשרות הזאת. זה שונה קצת מאירופה, כי מכבי בכל זאת רוצים לזכות באליפויות. נכון, יש הרבה לחץ על גמר. יש הרבה לחץ, רוצים לשחק. בוא נשווה את זה נגיד לקבוצה בליגה, נגיד סתם דוגמה, או קליבלנד או כאלה, שקבוצה אומרת, אנחנו הולכים לבנות את הקבוצה הזאת ולבנות את הבסיס שלנו ולשפר אותו. לעתיד. לעתיד הבא. נכון. ומה, איזה עמדה אתה רואה את עצמך בליגה? מה העמדה האידיאלית מבחינתך? מה העמדה שאני רוצה לשחק או מה העמדה שאני רואה את עצמי? גם וגם. זה קשה להגיד. מצד אחד, העמדה שאני הכי רוצה לשחק, היום גם ב-NBA אין כל כך עמדות מוגדרות, נכון. בוא תסכים איתי. נכון. אתה רואה את אנטטוקומבו לוקח רימון, מתחיל להוביל כדור, ויוקיץ' לוקח רימון, מתחיל להוביל כדור. אז אני כן רוצה להיות עם הכדור, אני מרגיש שאני יכול לעזור לקבוצה, שאני יכול באמת לנהל אותה. משהו שאולי לא יצא לי, אבל דבר ראשון זה מה שהמאמן אומר לי, בשביל בעצם שהקבוצה תפעל הכי טוב. ומה שיעזור לקבוצה לנצח, אני מאוד מאוד אוהב לנצח, מאוד אוהב לנצח. אם יגידו לי לשחק בעמדה 5, למרות שאני לא יודע לשחק בעמדה 5, אני אעשה את המקסימום של המקסימום ואני אלמד ואני אעשה הכל בשביל להיות החמש הכי טוב שנתנו לי לעשות. בשביל שהקבוצה תנצח. במשחק שלך גם, אני חושב שאתה יכול לשחק 1-4,
חמש זה כבר משהו שהוא, אתה יודע... כן, כן, חמש זה לא כל כך היה לי, בוא. למרות שאגב, אתה יודע, יש משחק פתאום נגד גולדן סטייט בחוץ, אולי צחק בגולדן סטייט, אבל נגד, אתה יודע, דריימון צחק חמש. חמש, אז יכול להיות, כן. הוא סיקס-סיקס. זה מטורף, זה מטורף שהיום כאילו החמשים זה סיקס-סיקס. כן, סיקס-סיקס, סיקס-סבן, דריימון סיקס-סיקס-סיקס-פייב אני חושב אפילו, אבל אתלט ענק ושחקן הגנה אדיר, אבל... מה, אתה יכול להגיד לי שהוא מתמודד עם ג'ואל אמביד? דריימון, אם הוא בחמש, יכול להתמודד מול ג'ואל? אתה יודע על מי הוא שמר הכי טוב? זה היה מצחיק, היינו על בלייק גריפין. הוא היה, אני חושב, הנמסיס שלו כזה. היינו משחקים, משחקנו נגדו. אם אני לא טועה, כבר הוא היה בדטרויט. בלייק היה בדטרויט. אני כמעט חושב שהוא היה בדטרויט. או שלא, אתה יודע מה, אני חושב שהוא היה בקליפרס. וכאילו, הוא עצר אותו, הוא חזק. תשמע, דריימון היה שחקן ההגנה של השנה. אתה אישית חווית במפים מדריימון ועניינים מדריימון? זה מה שמעניין. בגולדן סטייט באותה שנה, באימונים. לא שיחקנו חמש על חמש, פעם אחת. לא חווית הגנה מדריימון? פעם אחת. פעם אחת לא. שיחקתי נגדו בליגה. אגב, באותו משחק שקראתי 36 הוא שמר עליי. חלק מהפוזיישנים. אבל באימונים, פעם אחת עושה עם חמש וחמש. סטיב קר היה לו תזה, אתה מגיע לאימון, קודם כל, העונה היא כל כך ארוכה ואינטנסיבית, אתה חייב לגרום לשחקנים להיות, לבוא בכיף וליהנות מההוואי הקבוצתי. מעבר לזה שכולנו היינו וטרנס, כולנו היינו 7-8 שנים בליגה כבר באותה תקופה, אנחנו מגיעים לאימון, טיפולים, נכנסים לאולם, אוכל, טיפולים, חדר כושר, תקשיב, וידאו, 10-12 דקות, תיקונים, אולי משהו למחר, get what you need. get what you need. היית נהנה להגיע לאימונים בגולדן? זה היה... תשמע, זה אחרי שאתה עם 600, 500, 600 משחקים על הבלט, מה שנקרא. עוד אימון ופחות אימון, זה כבר הופך להיות... שגרה. היה לנו משחק, היה לנו אימון בניו יורק. משחקנו נגד ברוקלין. יום למחרת היה לנו יום חופש, היה לנו יום אימון ביום שלישי. ואירן זהבי מהכדורגל בא לראות את האימון, הרחתי אותו. אימון של... של גולדן סטייט, כן. וסטיב קר, ביקשתי מסטיב, סטיב אומר לי, מה אתה בכלל שואל? סטיב היה מדהים בקטע הזה. אני אומר לו, אירן רוצה לבוא ל... יש לי חבר שאני אשמח להביא אותו, הוא כוכב גדול בישראל, אולי הספורטאי הכי גדול שלנו עכשיו, ואירן זהבי אמר לי, מה אתה בכלל שואל? באור, בכיף. הוא ישב על הספסל, כאילו, באימון, הוא ועוד שני חברים. הוא היה בעלם. כאילו, גנו, ראינו וידאו, מוזיקה, אימון אישי, זהו. כן, what you need, אימון, יש כאלה שחקו 2-2, 3-3, כאילו אלה שפחות משחקים. אתה תביא איך אני זרוק קצת? כן, קלה. קלה, באמת קלה, לא רע. כן, what you need. יפה. זה בשונה, אתה יודע, מקבוצות שצעירות ונבנות, אבל לא היינו מתאמנים. מקצוענות נטו, אה? חבל הזמן, זה טופ נוטש, כאילו... זה המקצוענות הכי גדולה עכשיו. מה שאני אהבתי אצליים במיוחד, זה שזה... הרצון הזה לנצח מצד אחד, מצד שני עם הצניעות. הגענו לשם, זו קבוצה כבר שזכתה בשתי אליפויות, הגיעה לגמר, הפסידה לברון. הבעלים של הקבוצה יושב איתי ועם אשתי בארוחת ערב עם אשתו, ואיך אנחנו יכולים להשתפר? איתנו כבר חודשיים, מה אתה רואה? מה הדברים שחסר? אנחנו צריכים לשנות? מה ראית בקבוצות אחרות שאנחנו לא עושים ואנחנו יכולים להוביל לקבוצה שלנו? אתה אומר, בוא נה, זה מערכת שמסוגלת לספוג אתה יודע, לא ביקורת, אבל איזושהי תובנות כאלה ואחרות משחקנים, שבוא, עם כל הכבוד, אני לא הייתי בשביעה השמינייה בקבוצה, ורוצה להקשיב, איך אפשר פעמים את הקבוצה? זה אדיר, מה, להקשיב כן? אני, הדברים הקטנים שהם עשו שם, אתה יודע, היה חג קריסמס, כמובן אנחנו לא חוגגים קריסמס, אבל פתאום קיבלנו קופסה קטנה, תיק קטן, כן. ועם ג'רזי קטן, בדיוק הבת שלי נולדה, עם ג'רזי, עם מספר שלי, עם שם ששרי הבת שלי, מתן על החג, כאילו דברים קטנים. וזה היה השפש ששמרה, אתה יודע מה? בעזרת השם היום בבת החוק, אבל נפצעתי וזה, אבל גם ייתנו לנו יותר כסף במקום אחר, אני רוצה להיות פה. אני רוצה, טוב לי פה. כאילו, אני חושב שקבוצות שעושות את הדברים נכון, אתה מעריך את זה יותר. אדיר. מההוויה. יותר מהכסף, החוויה. אין ספק, אין ספק. החוויה, הכיף, אתה יודע, מאמן היה השלב בעונה, כל עיר שהגענו אליה, נגיד עכשיו אנחנו משחקים אוקלאומה, וטסים משם למינוסוטה. מגיעים ערב קודם, ארוחת ערב לכל הקבוצה, מסעדה סגורה. איזה מסעדה שהשחקנים בוחרים? כל המסעדה סגורה בשביל השחקנים, השחקנים והצוות, אתה יכול להביא את מי שאתה רוצה. כאילו אתה עכשיו בא להתארח אצלי, חבר, משפחה, מישהו. בא לארוחת ערב, כל הקבוצה, פרי חינם, הבעלים שלם. ויין, ומדברים, ואתה יודע, יושב, היינו בניו יורק, אגב, עם ערן, ערן יושב איתי, ביטום בא פאולו מלדיני עם דריימון,
וסטף יושב שם, וקליי יושב איתנו, סטף בא, קליי בא, מחבק אותי, מדברים, זזה יושב איתנו בשולחן. כאילו, אחי, משפחה. כן, אה? בא, עוד סיפור, בא אשתו של הבעלים, ואומרת לאשתי ולבנות, לנשים בקבוצה, השחקנים טסים למסעות, אתה יודע, יש מסעות, יש לך, כשאתה משחק בווסט, אז יש לך פעמיים שלוש בשנה שאתה טס לאיסט, למסע ארוך, כאילו, אתה יודע, מיאמי, אורלנדו, מילווקי, פילדלפיה, וזה, ואתה חוזר. אומרת לאשתי והבנות, הם טסים זה נחמד. אני לוקחת לנו מטוס פרטי, רק לנשים, למיאמי, ללילה שניים, ואנחנו הולכים לעשות כיף, הכל על חשבון הקבוצה. שאתם גם תדעו שקודם כל זה לא רק הפוקוס עליהם, ויש לכם גם חיים, ואנחנו הולך נעלם מהחיים, ויש לנו אורחת ערב וזה משהו שעושים בכל קבוצה? לא, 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 רק שם. רק בגולדן. רק שם זה היה. וזה היה השלב שאשתי אמרת, ואמרה, אתה מרגיש פה, היינו, אתה יודע, אתה מרגיש פה חלק ממשהו. וזה היה כיף של לא נורמלי. כיף לא נורמלי. אז אתה מהמשפחה. כן, זה היה כיף לא נורמלי. אבל אתה יודע, כל ההוויה הזאת שם, והאימון, זה היה, אז אתה יודע, אם אתה חוזרים לשאלה שלך על דרימלד, הוא לא שמר עליי. מי שכן הרי הכי קשה שהוא היה שומר לך, זה היה דורן. דורן זה היה, לא היית רואה את הסל. דורן שומר טוב, אה? לא היית רואה את הסל. שומר טוב? לא רואה את הסל. היה לנו משחק בניו יורק, אני לא אשכח, לא חושב, לא חושב אולי אפילו שיחקתי באותו משחק. הוא שמר על אחד השחקנים, הוא לא הצליח להרים זריקה. אתה יודע, דורן הוא 7 פיט. הוא 2-13, הוא 3-4, חוסרק 5 בווריארס. והוא ווינגספן 7-6, כאילו, אתה יודע, 2-25, 2-30 ווינגספן. אתה לא רואה את הסל. חזק. פלא גוף תחתון, אריה. חזק מאוד. עליון. ולא נרזה, אתה יודע, כמו שהוא צנום. אבל קל לדחוף אותו? מה פתאום, לא יכול להזיז אותו. אי אפשר לגעת בו גם במשחק, אתה יודע, אתה שומר עליו. דברי לך בגן בפוסט, נגיד. לא יכול לגעת בו, הוא חזק, פלא גוף עליון, הוא חזק מאוד. היו שנים שהוא היה באוקלאומה, הוא וווסטברוק, הם היו פותחים אחד למשחק בבליץ. היו, אתה יודע, 15, 16, 0, 18, 2, 18, 4, היו גורמים את המשחק מהר. ווסטברוק גם שומר אדירה. מפלצת. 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 היה להם את השנה הזאת באותה שנה באוקלאומה, שהם נתנו לג'יימס ללכת. הם נתנו את הכסף לאיבאקה, וג'יימס רצה 60 מיליון, והציעו לו 52. ואני חושב שזה מה שנתן לג'יימס להיות השחקן שהוא הפך להיות. נכון, לא אני חושב שהוא מגיע למה שהוא מגיע אם הוא לא עבר ליוסטון. לא, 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 לא. אני חושב שמשהו עבר ליוסטון, וגם יוסטון נתן קבוצה מושלמת בשבילו. אם אתה מסתכל על הליגה, יש לך את הטופ 15%, טופ 15%, אני חושב, טופ 10-15%, שהם כאילו הוא הטופ. לברון, דורנט, סטף, אלה שאתה אומר, איפה שהם היו נבחרים, זה לא משנה, ברמת כישרון, הם מגיעים לאן שזה. נכון. ואז יש לך את הבטן, שזה ה-60-70% האחרים, הבטן. ששם אתה צריך להיות בסיטואציה נכונה. יאניס נגיד, הוא, אתה יודע, זה יהיה מפלצת איפה שהוא יהיה, ברמה שלו. נכון. ויש לך את הבטן, שאם אתה נופל בסיטואציה נכונה, אתה יכול להיות אולסטאר. אתה יכול להיות אולסטאר. ושאלו אותי עליך, ואמרתי, דני, במקום הנכון, לא דווקא במקום הנכון, סליחה, אני אחבר את זה אחרת, אני חושב שדני יכול להיות בורדרליין אולסטאר, אולסטאר. מצד שני, אתה יודע, זה צריך להיות בקבוצה שתתאים לך ולבנות את עצמך, ואתה צריך כמובן לשמור על הראש שלך ולעבוד קשה וזה, אבל אתה יכול להיות שם, שם אני רואה אותך רואה. אני גם חושב שעם כל האימונים ועם כל הסגנון הזה, גם המשחק שלי יהפוך להיות שונה. ברור. זאת אומרת שאני חושב שעוד שנתיים אני מקווה גם שאני לא אכיר את עצמי. אני לא אכיר את עצמי, וזה משהו שאני מקווה מאוד שיקרה. אתה תתחיל ללמוד את עצמך ולשפצר את היכולות שלך, ואתה תתחיל ללמוד ולהכיר את המשחק שלך, ואתה תדע את המשחק שלך. ברגע שאתה יודע את המשחק שלך, שם אתה, זה מה שיקחת לשלב הזה. עוד שאלה אליך, ממני אליך, זה איך היה לחזור לארץ? לא קל. לא קל? לא כיף? לא כיף כזה פתאום לחזור לארץ, וכולם מכירים אותך, ואתה כזה סוג של מלך, לא כיף? כיף מאוד. לא האמנתי שיהיה לנו כל כך כיף. לא קל, לא קל. למה לא קל, תסביר? גרנו 10 שנים בארצות הברית, הם צריכים להביא את הציוד שלנו, אשתי בדיוק ילדה, פתאום אתה נכנס לתוך מערכת שהיא שונה, פתאום זה טיסות אחרות, אימונים אחרים, אתה יודע, אימונים שלנו בארצות הברית תמיד ב-11 בוקר. פתאום תמיד אני 6-7 בערב, פתאום יש לי שתי ילדות קטנות בבית, אשתי לבד, אשתי לא התרגלה למצב הזה, לא קל. מכבי, אני יכול להגיד לך, שהפתיעו אותי, אני כנראה לא זכרתי ועבר הרבה שנים, אבל זה הרמת מקצוענות של מכבי היא בורדרליין NBA. אתה יודע, מבחינת התנאים שהם יכולים לתת, הם לא אין להם מטוס פרטי כמו לקבוצה, אבל התנאים שהם נותנים מדהימים. אבל לא קל, אבל לא האמנתי שככה נהנה.
כאילו, אם היית שואל לפני שנה שגרנו בלוס אנג'לס, ממש אחרי הפציעה וזה, הייתי אומר לך, לא בטוח שאנחנו חוזרים לשחק בישראל, או לא בטוח שאני גם חוזר לגור בארץ. קל להתאהב באמריקה? כן. קל להתאהב? אתה אהבת? אני מאוד אוהב את אמריקה. היום אני מסתכל במבט אחרון, לא יעזוב את ישראל בעד, לא רוצה להגיד שום דבר, אבל למדתי כבר גם ללמוד על עצמי, שאתה יודע, אפשר להגיד אף פעם, never say never, אבל אני לא רואה אותי עוזב את ישראל, אבל קל להתאהב באמריקה, בטח. זה ארץ האפשרויות. אתה, ברוך השם, אתה תרוויח כסף מדהים, ויהיה לך את כל העולם, אתה יודע, אתה תהיה הגאווה של ישראל, זה כוח אדיר גם בישראל, בחיית הקהילה היהודית. אחד הדברים שאני עוד נהניתי, ואני חושב שיהיה לך מאוד כיף, זה כן להתחבר עם הקהילה. יהיה לך כל כך הרבה הזדמנויות, אתה פתאום תגיע לאנשים שאני לפחות אז לא חלמתי. אתה מגיע לעשירי עולם, אתה תגיע לפוליטיקאים הכי גדולים, אתה תגיע לאנשי עסקים הכי גדולים, לספורטאים הכי גדולים. יהיה לך אפשרות שאין אולי אף אחד. ואם תהיה חכם מספיק וצנוע ונבון מספיק, יהיה לך, אתה יודע, את כל העולם בידיים שלך. וזה כיף. מצד שני, זה הבית שלנו, תשמע, אני לא האמנתי שככה נהנה. הבת שלי התפתחה בשנה האחרונה, כמו שהיא לא בשנתיים קודמות לה. עם המשפחה, עם החברים, בהוואי, האוויר בישראל הוא מחכים בעיניי. הים. עוד שאלה אחרונה, זה לפני הדראפט, מה הרגשת? נלחצת לעזוב לארצות הברית? כן. אז כאילו היית בתחושה דומה לשלי. כן. אני חושב שזה קצת שונה. לעזוב את כל החברים ואת כל המשפחה. אני חושב שזה קצת שונה. לא קשה, לא היה לך ממש קשה? לא נלחצת מזה? כן. כן. זה היה מאוד, חששתי מאוד. הייתי בורדרליין סיבוב ראשון. לא ידעתי. חשבתי שאני אבחר סיבוב ראשון, אבל עד ממש דקות לפני שבחרו בי, הייתי פה בארץ, הסוכן שהתקשר ואמר לי. חייתי סרטון. אז הסוכן שלי בא ואמר, לוקחים אותך הבא בתור. מה שחששתי יותר זה השינוי התרבותי הזה. להגיע לארצות הברית, האוכל שונה, אני פתאום בלי אמא ואבא, בלי החברים, מה עושים אחרי משחק, וכאילו, אתה יודע, המשפחה והדברים האלה שכן נתנו לי להרגיש בבית באמריקה. והקהילה הישראלית בסקרמנטו הייתה מדהימה, והיהודים בסקרמנטו נתנו לי להרגיש בבית. אבל זה ברור, גם פחדתי, אתה יודע, מהציפייה. כמובן זה, אתה יודע, זה לא, זה שונה קצת מה שאתה, כי אתה באמת פרוג'קטד להיות בטופ פייב, אבל מה אם לא, מה יהיה, איך אני אתקבל שם, מי השחקנים, איפה אני אלך, לאיזה קבוצה, זה אחרת, זה מפחיד. גם אני חושב שהחוסר ידיעה הזה על ה-NBA בזמנו, אני לא ידעתי כמעט על ה-NBA כלום. הגעתי לארצות הברית, אתה יודע, למדתי מה זה ווסט לליסקוס. האינסטגרם אז? לא, אינסטגרם. זה היה בדיוק כשהתחיל פייסבוק. זה היה בדיוק כשהתחיל. אז לא נראה לי שאתה יכול... אני הגעתי בשנה... מה החשיפה? בשנה, בסוף שנה ראשונה, שזה שהתחיל טוויטר. סושיאל מדיה, זה היה כאילו... בדיוק בחיתולים, כלום. זה היה עולם אחר, זה היה עולם אחר. אני זוכר שהקבוצה באה ופתחה לי טוויטר. סקרמנט אמרה, עכשיו זה מה שכולם עושים, תפתח טוויטר, ופתחו לי טוויטר, זה היה בליגת קיץ בשנה השנייה. הטוויטר שלך מאז, עד היום? עד היום. יאללה. אתה משתמש בטוויטר? אתה אוהב טוויטר? אני חושב שבישראל ממש לא משתמשים בזה, מקושי. אני נהנה, אני לקרוא חדשות. חדשות זה אחלה. כן. אבל אתה יודע מה, דני? אני זוכר שכתבנו אחרי המשחק הזה שהיה לך בטורקיה, תשמור על הראש, אחי, השמיים הגבול בשבילך. אני חושב שאחד הדברים שאני תמיד לוקח מאבא שלי ושהוא לימד אותי לאורך הקריירה זה שבאמת השמיים הגבול. אני חושב שאם תשמור על הראש, תשאר צנוע, רגליים על הקרקע, כמובן, אתה יודע, אתה תלמד ותתפתח ותדע תמיד שאנחנו בצד שלך, אני בצד שלך, אתה שצריך. אם לי היה את פרנסיסקו גרסיה בשנה הראשונה שלי שאמר לי, עומרי, אתה תהיה הרוקי שלי, אני שומר עליך, אני אלמד לך איך לאכול, איך לישון, איך להתאמן, מתי לנוח, מתי לקחת ויטמינים. איך ללמוד את המשחק, לראות וידאו ולהתפתח. ועד היום אני זוכר לו את זה. אז הלוואי ויהיה לי חלק קטן בתהליך הזה שלך שאתה עובר לשם, ותמיד אני יודע שאני בצד שלך וירצה את הכי טוב בשבילך. בעזרת השם תגשים את החלומות של כולנו. אמן, אמן. ניתן לכולם בראש. אמן, אמן. תודה שאתה באת. תודה רבה. אז זהו, זו השיחה שלנו עם דני. בעזרת השם שיעלה מעלה מעלה ויצליח. נתראה בשבוע הבא.